עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. נכנסים לפינה! וואו וואו, לא עשיתי זה הרבה זמן, באתי בכל הכוח. תן, תמשיך. לפינה! סבבה? מעולה. בוקר טוב מתן פרץ. בוקר אור הספני. ובוקר טוב לכל המאזינים הרואים, השומעים אותנו והאהובים שלנו. הקהל הכי טוב בעולם. חיים שלנו אתם. ברוכים הבאים, נכנסים לפינות פרק 33. תשמע, אני לא מאמין. כל פעם אנחנו מופתעים מחדש. אנחנו מי זה פרק 10? אני לא מאמין, אני לא מאמין. אני לא מאמין. כי אנחנו מתמידים. אנחנו מתמידים ואני בשוק מזה. איזה כיף. 33, אתה מבין מה זה פרק 33? לא, כי אנחנו מתמידים, אתה יודע? אני הבנתי, ואתה תסכים איתי. אוקיי. קהל, אומן בלי קהל, הוא לא באמת אומן. והקהל הולך איתנו, ולאט לאט אני רואה עוד אנשים, ונרקמים עוד אנשים סביבנו. איך זה מרגש אותי? וזה מרגש, כי אני אגיד לך את האמת, ושתנו עושים את זה גם. אנחנו, כאילו, לי מרגיש שאני לא צריך יותר מדי לפרסם את הפודקאסט הזה. גם אני. כאילו, אני מרגיש שאם אני אפרסם אותו יותר מדי, זה לא יביא את המשמעות האמיתית שלו. נכון. כאילו, מרגיש לי לא נוח לפרסם אותו. אני רק אומר, חברים, עלה, יש פודקאסט, תבואו, תשמעו. אנשים רק רוצים לדעת שעלה עוד פרק. זהו. זה לא צריך עכשיו לדחוף את זה, כאילו, אני מרגיש את זה, למשל, זה מה זה נכון שאתה אומר את זה? אני מרגיש את זה לקטעים של הסטנדאפ שלי לצורך העניין. כי כאילו, יש, תודה, את שחר חסון וזה, וסטנאפיסים גדולים שמעלים קטעי סטנאפ לרשת, וזה אוטומטית מתפוצץ, תודה, יונתן ברק, וזה דברים שקודם כל, שאלה בהצלחה, כן, כל הכבוד להם, עושים אחלה עבודה. אני לאחרונה התחלתי, תודה, אני משתדל לעלות כמעט כל שבוע קטע סטנדאפ, בימי רביעי בדרך כלל. איפה, באינסטגרם? לא, ביוטיוב גם. יוטיוב, אז לכו לצפות, חברים, מתן פרץ ביוטיוב, כן. וכאילו אני מרגיש שאני צריך לדחוף אותו, שאנשים ידעו שהוא קיים. כי לאט לאט, תודה, עד שאתה, הוא מקבל איזושהי צפיות, ואז כאילו אלגוריתם כזה, אוקיי, שמתו על הגל כזה. אני מכיר אותך. בדיוק, רואה שהוא קיים. אבל דווקא עם הפודקאסט, כאילו אנשים באים אליי ואומרים לי כאילו, אחי, באתי עם הפודקאסט, אחי, אני חולה על הפודקאסט, באה אליי בחורה באשקלון, אמרה לי, כל פעם שיוצא פרק, אני שולחת אותו קודם כל לכל החברות שלי. כאילו, יש לנו אנשים שכאילו... אני אגיד לך גם איזה מקום אני אומרת, אני אומרת זה מאיזשהו מקום שכאילו, אנחנו באמת, זה באמת שיחה בינינו. יש פה נושאים, לטוב ולרע. לטוב ולרע, כן. זה באמת שיחה בינינו, וכאילו מרגיש לי מאוד מאוד מוזר, לדחוף אנשים לשיחה שלנו בלי שהם רוצים. נכון. כאילו, תבין, כאילו, כך, תשמע שיחה שאתה לא רוצה לשמוע. כאילו, זה ממש ממש מוזר. אבל אנחנו נעשה את הדיסקלמר, כי... קודם כל, הולכים פה על חבל דק. לפני שאנחנו מתפוצצים פה. כן, חד משמעית. אז חברים יקרים, הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, אין לנו שום כוונה לפגוע, אלא רק להציג את המציאות, את המחשבות והדעות שלנו בלבד עליה מתוך הומור וסטירה. אנו מתנצלים מראש אם מאזין מרגיש שהוא נפגע בדרך כלשהי מדברנו. המטרה היא פה נטו לבדר, ליהנות ולשתף. מדהים, מדהים. אני חושב שאנחנו נקדיש את הפרק הזה, את פרק 33, אנחנו נקדיש אותו. כן. למה שנקרא, Viewers Appreciation Day. ניתן להם, כאילו, לכל הצופים והמאזינים. היום אנחנו מעריכים אתכם ספציפית, באופן אמיתי, כי זה מרגש. וגם חילקתי כרטיסים להופעה שלי. אגב, לפני שכל האינסטגרם שלי קרס בהודעות. מסתבר שזה בג עולמי. מה קרה השבוע, מתן? כי הייתי בטוח שזה קורה רק לי. מכיר את הכוכבי רשת שבטוחים שכאילו... ספר להם, אבל מה קרה לך, מתן? אני אסביר לכם מה קרה. אני אתמול עשיתי את השאלות האנונימיות האלה באינסטגרם. אמרתי, יאללה, היה מגניב, כאילו, אתה יודע... מה זה שאלות אנונימיות באינסטגרם? כאילו, אתה מוריד איזשהו קישור, ואז זה נותן לאנשים לשלוח לך הודעה בצורה אנונימית. כי בשאלות ותשובות באינסטגרם, אתה רואה מי כתב את השאלה. אוקיי, זה... זה מתחיל לעשות בלגן. אז זהו, אז כאילו, אז ראיתי מה אנשים עושים את זה, אמרתי, בוא נה, זה נראה לי מגניב, שאנשים הרגישו באמת חופשי לשאול אותי שאלות, כאילו, בלי שאת השם שלהם איזה. נכנסתי, עשיתי זה, פתאום, באזור הצהריים ערב, עכשיו, זה ישמע קצת מגלומני, אבל תהיו איתי רגע. אני עונה על שאלות, עכשיו, בדרך כלל שאני עושה שאלות ותשובות, גם בשאלות ותשובות הרגיל, אני מקבל מלא מלא הודעות, כי אני, אתה יודע, אני אוהב לענות בציניות וצחוקים ואווירה. ולא קיבלתי אפילו הודעה אחת. אמרתי, טוב, או שכל הסטורי גרוע, עוד שאני לא יודע מה קורה פה. ואמרתי, טוב, תשמע, אתה לא תמיד מבריק. כאילו, הכל בסדר, גם לא שלחו הודעות, לא קרה שום דבר, אני תמשיך את היום שלך, אתה יודע, ואני מתבאס. בוא'נה, איזה יום לא טוב, יעני, לסטורי שלי, כאילו, תמיד את הסתום. ואני כאילו מסתובב בעולם, ואני אומר, בוא'נה, איזה עצבים, ואתה יודע, ואני שולח הודעות לאנשים, כאילו... שלחו לי הודעות. אני שולח הודעות, כאילו, אתה יודע, מגיב לאנשים על הסטורי, אני אוהב לצפות בסטורי של אנשים וזה, להגיב, צחוקים וזה. אני אומר, גם אף אחד לא ענה לי, יש היום, יש שם חרם עליי, כאילו כללי, עברה הודעה בוואטסאפ שאני לא יודע, שכאילו היום מתן פרץ, לא משנה מה, לא יוצרים איתו אינטראקציה, ואני מגיע לסרט בערב, ואני אומר לדור, תקשיב, אחי, זה לא מצחיק. אתה יודע, אני מתחיל להתעצבן שם, בואלה, זה לא סבבה בכלל. אמרתי, יודע מה, תשלח לי רגע הודעה באינסטגרם, דור, אין למה, דור ישלח לי הודעה באינסטגרם, הוא איתי כל היום, אז הוא שולח לי הודעה,
ואומר לי, קיבלת? אמרתי לו, וואלה, לא, ואני נכנס, מרענן, בודק, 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 עכשיו, הכל עובד כרגיל. רואה פוסטים, רואה סטורי של אנשים, פשוט לא מקבל הודעות, לא מצליח לשלוח. זה אגב, זה בעיה שאחרי זה הסתבר שהיה לכולם. זהו, ובסוף, עכשיו זהו, בסוף זה היה בג של כולם, ואז אני כזה, אתה יודע, יש רגע שאתה אומר, כולם נדפקו, זה לא רק אני, סבבה. כי דיברתי כבר עם ידידה שלי שכזה מבינה באינסטגרם, אמרה לי, תשמע, ויש מצב, התחילה גם להלחיץ אותי, אם עשית עכשיו דרך תוכנה חיצונית, יכול להיות שפה, עכשיו מי רוצה לפרוץ לי החשבון בכלל, אתה מבין? אני בכלל לא על הרדאר של האקרים. הם לא רואים אותי בכלל, אתה מבין? אני מתחת ל-100 אלף, זה כזה, אוקיי, מה אני אעשה עם 60 אלף? אז זהו, אז זה הסתדר, עכשיו ממש, בזמן שאנחנו ממתינים פה, הסתדר לי האינסטגרם, אז להופעות, חשוב, להופעה ביום חמישי, שזה ביום שיעלה הפודקאסט, אנחנו בסולד אאוט. אז אין מה לדבר. תן לי. טוב מאוד, כל הכבוד נותן פרס. תודה רבה, עובדים קשה, ובזכותכם בעיקר, הרבה אנשים אומרים לי שהם באים להופעות מהפודקאסט, ככה שאני מודה. אתה עוד פעם, אתה אומר את זה, ואני צריך לקחת לך אחוזים, תמשיך. לפודקאסט, ולרס הפני, שמזכיר לי לפרסם את ההופעות שלי בפודקאסט. אז תודה רבה לכם על זה. אממה, יש ביום שני הקרוב, 12 לשביעי, הופעה בזיכרון יעקב, כבר נתתי לגברת איתך, שאני לא זוכר את השם, נראה לי אביגיל איתך, אני לא זוכר אותו. זה משנה, יודעת שהיא קיבלה. יודעת שהיא קיבלה, שני כרטיסים מתנה להופעה, אני יכול להביא ממש עוד ארבעה, זאת אומרת עוד שני כרטיסים זוגיים, אז אם אתם חיילים, מתנדבים במדה, אנשי כוחות הביטחון. באמת הם אנשים טובים באמת. סטודנטים גם. שלחו לי הודעה, אני מקווה שאני אראה את זה ואני אתן לכם, והופעה ב-28 לשביעי. בלגנסקי נתניה, חבר'ה. בלגנסקי, אני אחד המקומות שאני הכי אוהב בעולם. בא לי יום אחד לשמוע שם שלא היה, מתן. אתה יכול לדאוג לזה לשבוע הבא? אני... כן, יהיה חודש הבא. יאללה. בגוס בר חדרה. אופה! את זה לא שמעת, אח שלי היקר. לא שמעת. יאללה, חדרה למפה. אז ההופעות של אוגוסט יפורסמו עוד איזה שבוע, שבועיים, אבל יאללה, בוא נמשיך, קדימה. אז ככה, מתנוס. מתן, מתן. מתן עלה. מתן עלה. אנחנו נתחיל כרגלנו, הקהל שלנו צמא להתכונים של שטאפ ממבט ראשון. וואו, כן. אז ברוכים הבאים לשטאפ ממבט ראשון. I wanna know what love is. Bam, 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 bam. I want you to show me. אז... I wanna... סתם. הייתי חייב. זה מן. שנייה. אז ככה, אז ככה. הפתיח היה מושלם. אוקיי. העדכונים פחות. אספתי עדכונים ש... אתם תחליטו, אתם יודעים למה שאני ארוס את העדכונים. אני אדרג אותך מאחד עד עשר על כל עדכון. אוקיי, אז דניאלה ביק וקוונטין טרנטינו הורים לשניים. מזל טוב. מזל טוב. איך שטוב. בוא נה, זה קוונטין, זה שמונה. אני אתן לזה שמונה מתוך עשר. תודה רבה. אדל בסבלוב, ילדה בן והפכה את מאץ' לאבא לשתיים. ועכשיו, אתה יודע שאני יכול לספר לך משהו? אני מכור לסטורי של מאץ'. שמאץ' עבד? מאץ' עבד, אני מכור הסטורי שלו, אחי. באמת? אחי, זה הסטורי הכי מצחיק בעולם, הוא מציק כל היום לאדל. באמת? והוא ושיה, הם מורדים בה. הוא לא נותן, היא אומרת לה לישון, הוא לוקח אותה. הכי מצחיק, אחי, זה הכי מצחיק. זה חמוד. זה גם צחוק יום, אני הייתי בטוח שמאץ' עבד זה שם של כאילו... מצליח, זה השם. מה? השם המלא זה מצליח. כי שמעתי, מאץ' עבד, זה נשמע לי כמו אפליקציית קריאות, שאתה יודע, של הגדה המערבית. אתה יודע, מאץ' עבד. לא משנה, אבל הוא... קרלוס רושרוש. בדיוק, קרלוס רושרוש שם מצא את אשתו, נו. אז מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב, חבר'ה, בגלל שאתה אוהב אותו, נתן לו גם 7-10. שומע, אתה גם טעוף על הסטורי. לא משנה, חברים, איך לצפות, זה ממש מצחיק. אלעד מרגי ואלין גולן, ישחקו זוג בסדרה חדשה. אלעד מרגי זה האח הקטן. האח הקטן. של יונתן מרגי. חשוב, אומר לי אלעד מרגי, כאילו, אתה יודע. אלעד מרגי, אמרתי אלעד, בשביל לא להגיד... אבל מצחיק שזה כאילו, מצחיק שזה כאילו מרגי זה מרגי. כן. אתה מבין מה אני אומר? כן. אבל הוא לא מרגי. הוא לא מרגי, הוא אלעד. הוא יותר אלעד ממרגי. הוא יותר אלעד ממרגי. יש לו עוד הרבה לעבור על להיות מרגי. יש לו הרבה. צריך לצאת עם נועה קירל, להוציא שיר, עצור. זה כמו שתגיד, אתה יודע, לא, האמת שנועה קירל, בסדר, זה בא ביחד, אבל... כמו שתגיד, כן, בוא נמצא דוגמה טובה. חשוב. בוא נמצא דוגמה טובה. זה כמו שתגיד, אדם. כאילו, אבל הם לא קוראים לעצמם עומר אדם. כן, עומר אדם, נועה קירל, זה כזה בא ביחד. רק מרגי נתקע לו, המרגי. אתה מבין מה אני אומר? רונלדו. רונלדו, בדיוק, יש קריסטיאנו, יש זה, יש... אין לנו דוגמה טובה. יש, לא. בוא נמשיך. כן. הבנתם אבל על מה אנחנו מתקדמים. אז עוד בגזרת השטאפ, על זה נדבר בהרחבה בהמשך, גל ותום חיימוב ישחקו באותה סדרה, גל כברם ותום חיימוב, שזה שטאפ. נכון, בסדרה רוני ותום, כן. סדרה חדשה של גיורא חמיצר, דניאל גרינברג מכריזה שהיא מאוהבת בשטאפ שלה. דניאל האקסיט של... אייל גולן. איילוש, אוקיי. כן, כן. יאללה, אחי. ולשטאפ שלא ציפית. רגע, אבל אני חייב להגיד שזה תחזית שלי.
נכון, אתה אמרת שתיתן. אני אמרתי שאני מבטל את התחזית שלי, ואני כאילו מנצל אותה על זה שיהיה טוב לדניאל גרינברג. נכון. והנה, בום, אחי. למה אתה לא מאחל לנו איזה... אני מאחל לנו שנצליח, בינתיים, תשמע, אנחנו... אנחנו יש, כן, כן. אבל, אבל אני חייב לסטף אותך, בסדר? כן, כן, כן. צייתי? תהיה מרוכז, נתן. אני איתך. שטאפ הבא. כן. יוליה פלוטקין ובן זוגה שחר רוז פירקו את השטאפ. יוליה פלוטקין. כן. נפרדה מבעלה? או שזה חבר? יוליה פלוטקין ובן זוגה שחר רוז פירקו את השטאפ, הם התגרשו. הם היו נשואים? כן. וואי, עצוב. אני לא אוהב לשמוע דברים כאלה. כן, זה מבאס, אבל מי זאת יוליה פלוטקין? אני לא יודע, גם. אני אמרתי לך שאני מושג מזאת. תבין איזה באסה, לכל הזוגות בתעשייה ולכל האנשים שרוצים להיות בזוגיות, תתחילו. מה זה? מה זה הפינה הזאת? פינה מחזבת. אגב, שאתה פרסני. כן. הנושא הבא שלנו. רוץ. קדימה. דיאן שוורץ, הבחורה שנבחרה ברוב קולות כאלופת העולם בלהרוס לעצמה בסגנון חופשי. הבאת האח הגדול, למי שלא צופה באח הגדול. דיאן... דוגמנית. נכון. עובדת. דיברנו על זה פעם שעברה, אנחנו נרחיב על זה. נכון. נכנסה לבית האח הגדול, דווקא בתעודת זהות שלה הייתה נראית ממש חביבה ומקסימה. אני בטוח שהיא חביבה ומקסימה גם בחיים האמיתיים. פשוט בבית האח הגדול יוצא ממנה משהו ש... בוא נדבר על הדברים האלה כמו שהם. בגלל הפעם שעברה, וקיבלתי על זה המון הודעות, ניסיתי להרגיע את המאזינים, את הצופים, בקצת מידת הרחמים לגבי דיאן שוורץ והשטויות שזאת אותה מהפה. וקיבלתי את זה הרבה בראש, ואני עדיין רוצה לעמוד מנגד ולהגיד, חברים, בגלל דבר מאוד פשוט, כן? אני אגיד את זה הכי פשוט. היא טיפשת עולם, באמת, על הדברים שיוצאים לה שם מהפה. לא, בקטע טוב, אני לא נגדה, אני אחיל לטובתה. כי היא יוצאת טיפשת עולם, היא יוצאת בחורה חסרת רגשות בסינקים שיוצאים. היא יוצאת בריונית של החיים. היא יוצאת בריונית, היא יוצאת תוקפנית, אבל בסוף צריך להבין דבר אחד. יש פה מגמת... עריכה, וזה בסדר אגב, הם עורכים מה שהם רוצים שיצא החוצה. זאת התוכנית. זאת התוכנית. ויש פה מגמה שאומרת, זה משחק טלוויזיוני, זה ניסוי חברתי, זה התחיל ככה, זה המשיך ככה, בין לבין היה מגניב להיכנס לשם להתפרסם, אבל זה משחק חברתי שלא, לאו דווקא מוצאים לך את הדברים הטובים. נכון. הוא גם. משחק ש, עם סטרס, ועם מחשבה שאתה אתה, כל העולם צופה בך, ואתה בתוך בועה. אחי, מגבילים להם את האוכל, אני לא יודע כמה אנשים לא היו מאבדים את זה, אחי. והם צריכים לחיות על תקציב. זהו, זה מטורף בעיניי. ובסוף היא ילדה, ואני אומר ילדה, שהיא דוגמנית ורגילה שהיא במרכז העניינים, נכון. ושכולם מלטפים אותה, ושכולם אוהבים אותה, ושהיא הכוכבת של הכל, מגיעה למקום כזה, וחושבת שזה עשה צילומים שלה בדוגמנות, מאבדת את זה. נכון. ואנשים מופתעים ויוצאים עליה, חברים, קודם כל תירגעו, היא לא חברה שלכם, היא לא פגעה בכם. נכון. אם מישהו שנכנסה לתוכנית ריאליטי, לא מתחברים אליה, תבדקו מה זה מעצבן בכם, תבדקו מה זה, למה זה מעצבן אתכם כל כך. אני יכול להגיד על עצמי, כן. שלי זה מאוד מאוד הפריע, כל העניין שם של ה... אז לא נדבר עם זאתי, ולא נדבר עם האו, ולא בעיות הפרצות שם. עכשיו, נגיד לך מה העניין. אני ביסודי סבלתי, ממש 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 סבלתי. אוקיי, היה לי קשה מאוד, הייתי ביצתי כזה, שמן, אוקיי. אמא שלי כפרה עליה, חיים שלי הייתה מלבישה אותי, כאילו היא באמת לא רצתה שיהיו לי חברים, אומר לך את זה, באמת. אמא שלי הלבישה אותי לבית הספר, כי אמרה, הילד הזה ימות בודד. כאילו זה היה הקו של ההלבשה שלה, כשהיא שלחה אותי לבית ספר. אוקיי. ואני בטוח שלא בכוונה, אבל זה כך יצא. והיו כל כמה זמן, היו עכשיו פתאום לא מדברים איתי. עכשיו אני לא מאלה שאומרים, אתה יודע, עשו עליי חרם כשהייתי קטן, אז עכשיו אני יכול להיות דושבג. לא, ממש ממש לא. זה די. זה עבר, למדתי מזה המון, אני שמח באיזשהו מקום שזה קרה, כי זה גרם לי לפתח רגשות של, אתה יודע, אכפתיות ועזרה לזולת, כי אני לא יודע, אולי אם הייתי ילד יותר מקובל ופופולרי, יכול להיות שבאמת הייתי דושבג מסריח. הכל יכול להיות, אנחנו לא יודע, לא יודעים מה הדברים שקרו לנו, איך משפיעים עלינו בהמשך. אבל לראות את זה, לראות שיחה של אז עכשיו שאף אחד לא ידבר איתה, ושאף אחד לא יתייחס אליה. זה פשוט עשה לי בנפש איזושהי הרגשה של כאילו, ככה דיברו עליי. אתה יודע, שאני לא הייתי, אמרו, אז מה עכשיו שאף אחד לא ידבר איתו, שאף אחד לא יפנה אליו, ואז אתה מגיע יום אחד לכיתה. יום רגיל, כן? כן. כל בסדר, אתמול היה רגיל לגמרי. עכשיו, אתה לא הילד הכי פופולרי, כן? אבל המינימום, לאן הולכים בהפסקה, מה עושים, הולכים לשחק כדורגל בקבוצה של מני, ואף אחד פשוט לא עונה לך. אף אחד לא עונה לך. ואתה לא מבין מה קורה, אתה שואל, לא עונים לך, אין. יואי, זה קשה. נתי אמר שאני לא יכול לדבר איתך. ככה מישהו אמר לי. אוי, אוי, אוי. וכאילו, אתה יודע, אני חושב על זה עכשיו, תראה, יש לי אור ברווז, אני חושב על זה עכשיו... לא, ברור, זה דברים ש... זה שובר לי את הלב. אבל זה דברים שגם הפכו אותך למי שאתה. אז יפה, עכשיו כל דבר שקרה הופך אותנו למי שאנחנו, ואני מקבל את זה באהבה, וזה חלק מהעבר שלי, ואני מחבק את זה, אבל לראות את זה פתאום.
מול העיניים. מול העיניים קורה. אתה אומר, זה גם מה שמעצבן את רוב הצופים. זה שבר לי את הלב, ואני יכול להבין, בגלל זה אני יכול להבין את הצופים שכועסים על זה, במיוחד הורים, שיש להם ילדים בבתי ספר, שאומרים, בוא נע. אני חושב שזה במקרה הזה, אתה יודע, בנועם וברוגע, היא צריכה לצאת מבית האח הגדול. אני חושב שהמשפחה שלה, שמעתי על זה הרבה דיבור, אבל המשפחה שלה היא צריכה להוציא אותה. לא, בסוף היא עושה לעצמה רע, לא מתאים לה. תראה, אני לא מאשים אותה. תראה, אני נותן לה את כף הזכות, אני לא מאשים אותך, את עושה טעות, על טעות. כן. את לא רוצה להמשיך להרוס לעצמך את הקריירה. אבל... שנייה. אוקיי. היא צריכה פשוט לצאת, בשקט, ושיפסיקו גם, אתה יודע, בסוף זה לא טוב. אבל מצד אחד אני מסכים איתך, מצד שני אני אומר, זו תוכנית. אוקיי, זו תוכנית ריאליטי, ומה שאנחנו יודעים מריאליטי, אני לא מדבר ספציפית על האח הגדול, אני מדבר גם על הישרדות ועל המרוץ למיליון. יש איזשהו תסריט שעומד מאחורי זה, סבבה? יש איזשהו מוטיב, כן. איזשהו מוטיב תסריטי. עכשיו, אתה לא יכול לדעת, כי תראה בעונות של הישרדות, בעונות קודמות של האח הגדול, היה איזה מישהו שסננו, ופתאום הייתה איזה נקודה במהלך העונה, נכון? שפתאום הוא נשבר ובוכה, או מבקש סליחה, ופתאום כולם אוהבים אותו. שזה לא מצב עם דיאן שוורץ. ופתאום, אי אפשר לדעת. אני אומר לך, זה לא מצב. אי אפשר לדעת. אני אומר לך, זה לא מצב עם דיאן שוורץ בגלל דבר אחד. אחי, היא לא אתה, ואני אומר לך את זה בתור מישהו ש... מעיד על עצמו שמבין דבר או שתיים הדבר הזה. אוקיי. לקהל הישראלי קשה לראות בחורה יפה ש... ולרחם עליה. אחי, קשה להם. אני ראיתי את זה בהרבה הרבה מוטיבים. אגב, הזכרתי את אפופו אליי אלון בהישרדות, את כל הדברים. קשה להם. הם מבחינתם רואים אותם ילדה קטנה, טיפשה, יפה, שלא עברה כלום, שחושבת שמגיע לה. זה איזשהו סטיגמה. הבנתי. שאי אפשר להתנער ממנה. גם אם... והיא בכתה 90 פעם. לא, אבל... אוקיי. מה לא? היא בכתה. לא התחברת. לא, יכול להיות. יכול להיות שאני טועה גם. אני חושב, תראה, אני חושב שאם אתה שואל אותי, העצה הטובה ביותר למשפחה שלה זה פשוט באמת להוציא אותה החוצה, אולי זה מה שיעשה טוב, שיבינו כולם שיבינו שזה עושה לה רע, כי בסוף היא נפגעת מזה. אתה יודע, בתוך בית האח הגדול אנחנו לא יודעים באמת מה קורה שם, ומה האינטריגות הקטנות, יכול להיות שהוא פוגע בהוא והוא פוגע בהוא, ואיפשהו נורמלי שם לעשות את הדבר הזה שדומה לחרם ולא לדבר ולא זה, אבל, כי זה משחק, בחיים האמיתיים זה לא מקובל. אבל אנחנו כחברה בחוץ צריכים גם לשמור על פרופורציות. אין בעיה לכרוס, אין בעיה לכל הדברים האלה, אבל בסוף, אתה יודע, כל פרסום עליה שמבטלים לקמפיינים, שהחברות מתנערות ממנה, שאין לה סיכוי לעבוד בחוץ, שאינה, כאילו, והיא עבדה על זה המון המון שנים, אני מניח. כן. וזה לא כיף לראות בתור בן אדם שעבד. זה באסה, כן. זה באסה מאוד. אני מסכים. מאחלים לדיאן שוורץ, בריאות הנפש, באמת, קודם כל, בריאות הגוף, ושהיא תצא מהדבר הזה ומהחייבה הזאת שנקראת האח הגדול. ואם אתם לא צופים באח הגדול, אז סליחה על החמש דקות האחרונות. כן? בוא נמשיך הלאה. איומים על חייו. של מיכאל בן דוד, חברים יקרים, נציגנו לאורוויזיון. מיכאל בן דוד הגיש השבוע תלונה למשטרה על שיחות טלפון ואיומים מטרידים, שהגיעו עד לידי מכתב מחוץ לדלת של, היה כתוב פה דברים כמו מיכאל ההומו, זמנם של ההומואים קצוב, אתה מת. חתיכת חרה וכו. מה, מתן, מה? מה קורה עם העולם שלנו? ראית את הסרט כוכב הקופים? לא. אז אוקיי. בסרט כוכב הקופים יש קבוצה של קופים. מאוד, אוקיי. מאוד אגרסיבית. אוקיי? אל מול קבוצה של קופים שהם יחסית רגועים, והם מתחבטים ביניהם אם להילחם בבני אדם, לא להילחם בבני אדם. בכל אופן, מה שאני מנסה להגיד, זה שאנשים, באופן כללי, מי ששולח, אתה יודע, מכתבי איומים ודברים כאלה, זה בן אדם שפל ומגעיל, אוקיי? גועל נפש של בן אדם, באופן כללי. לא משנה למי שלחת מכתב איום, אתה איש מזעזע, אוקיי? דבר שני, כל ה... אני מדמיין... אני מדמיין... מאזין שלנו יושב כזה... מתן כועס עליי. כן. לא הייתי צריך לשלוח את המכתבים. לא, יושב כזה מאוכזב בעצמו. שיט, אני בן אדם שפל. רץ לתיבת דואר, פאק. לפני שאתה נשלח. בכל אופן, גועל נפש. דבר שני, כל הקטע הזה של כאילו, ההומואים, הזמנם של ההומואים, אני יכול לקרוא את זה אפילו בקול של הבן אדם שכתב את זה, כי זה הקול של הבן אדם שכתב את זה. אין מצב שזה כזה, זמנך קצוב. לא, אין מצב. אתה מבין מה אני אומר? כן. זה, מה קורה לאנשים היום? מה קורה? מה זה הדבר הזה? מה זה הגועל נפש הזה? הבן אדם נתן את הנשמה שלו, יעני, עם כל הבלגן, ודיברנו פה בפרקים. כל הבלגן שהיה, ואין הבטחה, ואולי הוא לא יטוס בסוף לאירוויזיון, כן יטוס בסוף, לא היה, כן היה, הלך, הפסיד, איזה... כל החרבון הזה שהוא עבר, אחרי שהוא כבר זכה, הוא זכה בתוכנית, גשם של חרה נפל עליו מהשמיים, אחי, על האירוויזיון הזה, עכשיו הוא גם צריך לקבל מכתבים מקופים. אתה מת, מי אתם?
מה קורה כאן, אחי? זה מחרפן אותי. איזה גועל נפש של בני אדם, באמת. מה זה החרה הזה? מה זה? כאילו, אני אמצא את הכתובת שלו. אני אשלח לו מכתב. אני אשים לו מכתב. קודם כל, סופר רומנטי. אז אני לא יודע באיזה קטע. אתה מבין מה אני אומר? למה לא ישחת גם שוקולד? כן, זה מוזר. אתה מבין, שולח לו מזר פור יו. תביא בפתק, זמנם של ההומואים מגיע. אתה מת. וכזה, אוקיי, לכתוב ממי? לא, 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 לא. איזה אנשים, אחי. לכתוב ממי? איי, איי, מבואי לי. איי, זה מצחיק ממש, ממש, חייב לעשות גט איום, אחי, יואו. כן, וואי, איום פור יו. תשלחי לו. אילן שלום, שלום, מדבר איתך איך מאיום פור יו. אינדג מת. תקשיבי טוב. כמה עולה הדג מת? ראיתי באתר שלכם ראש של סוס. שימי לו את זה במיטה. יש שם רמיזה לזה? רמיזה לרצח קר? בדיוק. אקדח. יודעת מה? יודעת מה? אז תביא לי את החבילה של הקליה. קליה, מכתב וראש ממשלה. קליה וזר סרפדים. ותרשמי לו, תקשיב טוב ימניאק. כמה? אתה גמור. כמה עולה החבילה עם תמונה של הילד שלו? בואי. השם ישמור. איי איי איי, זה מעולה, חברים יקרים. לפחות זה יהיה יותר רגיוני ממה שקורה עכשיו. הרי אין הצדקה לאיומים. מזעזע. לפחות זה ייתן הצדקה. אבל זה יכול להיות מערכון מצחיק של החיים. לגמרי. מצחיק לגמרי. בבוי. למה אין איום פור יו? מעניין מי יהיה הלקוחות הכי טובים של איום פור יו. מה זאת אומרת? מי? אחי, משפחות פשע, מה זאת אומרת? כן? זה יסדר להם את כל, במקום ללכת ולמצוא ולעקוב אחרי הבן אדם ולשלוח אופנוען. אחי, יש מקום, מסודר, יש תפריט באתר, אתה נכנס, מזמין, אחי. 150 שקל חמוצים. כן, גם אין להם אשראי, כי הכל כסף שחור, אז הם יצטרכו לשלם, אתה יודע. מזומן. לשלם במזומן. כל שלישי, עם טימקס. בדיוק. יאללה, בוא נתקדם. תודה רבה לך על הפינה המדהימה הזאת. ראש הממשלה שלנו. יאיר לפיד. זה יאיר לפיד. אתם שמים לב שלראשונה. לראשונה. לראשונה. בתולדות ישראל. יש ראש ממשלה בלי בגרות? אני הולך להגיד את זה באופן, וזה מאוד מרגש. אוקיי. Okay. לראשונה בתולדות ישראל, יש ראש ממשלה למדינת ישראל, עם קו שיער יפה, אחי. כן, אחי. לא מקריח. שמע. כנראה הוא יהיה ממש זה טוב. זה מרגש אותי, אחי. זה מרגש אותי. אתה יודע מה זה מעיד? לכולם יש ראשי ממשלות, יעני חתיכים, ורק אנחנו תמיד נופלים איזה מקריח. וואלה, יאיר לפיד נראה טיל. שאנחנו בצמיחה. אנחנו בצמיחה. או, אנחנו כבר לא סקפטים. אבל זה לא מפתיע אותי שיאיר לפיד ראש הממשלה של ממשלת ישראל, כי גם אין לו בגרות וגם יש לו חגורה שחורה בקראטה, אז הוא טיפש שיודע לריב מכות, וזה מה שמדינת ישראל צריכה, חברים. טוב מאוד. זה מה שמדינת ישראל צריכה. מה אמרת? מה אמרת? זה מה שאנחנו צריכים, זה ראש הממשלה שאנחנו צריכים. נאחל לו בהצלחה, אם כי אנחנו לא חושבים שהוא יהיה בסוף ראש ממשלה. אתה חושב שהוא יהיה בסוף ראש הממשלה? אני לא חושב שהוא יהיה. אני לא יודע, אחי. למה לא? למה לא? ניסינו הכל. ניסינו הכל. ביבי, בנט, מגיע יאיר לפיד, אני חושב שגם צריך לתת קצת לבן גביר, אני לא יודע, כל אחד. אני בעד לתת לבן גביר. אני מצביע בן גביר בבחירות. אגב, אומרים, וזה אגב, אומרים, זה נקבע לשנים רבות של מדיניות, מדיניות? לא משנה, אתה תבין מה אני רוצה להגיד. כן, אוקיי. אומרים שהשמאל לא יכול לעשות שלום, והימין לעולם לא יכול לעשות מלחמה. כמו שצריך. זה מה שאומרים, משפט כזה, משהו כזה. לא, כי כאילו כן, לא, מה שאני שמעתי, אני מבין מה אתה אומר, מה שאני שמעתי זה כאילו שממשלת ימין תמיד עושה את המהלכים הכי שמאלניים, וממשלת שמאל תעשה את המהלכים הכי ימניים. למה? אני אסביר לך למה, כי יש את האופוזיציה ואת הקואליציה. אוקיי. אוקיי? קואליציה זה מה שנמצא בממשלה, אופוזיציה זה אלה שלא, אתה יודע, שלא נכנסו לממשלה. אוקיי? כן. אופוזישן, כאילו המתנגדים. כן, כן, כן. עכשיו, ברגע שממשלת ימין רוצה להעביר משהו, נקרא לזה מהלך של שמאל, האופוזיציה תתמוך בזה. ורוב הסיכויים שזה יעבור. ורוב הסיכויים שזה יעבור. ברגע שממשלת שמאל רוצה להעביר מהלך ימני, האופוזיציה תתמוך בזה. אתה מבין מה אני אומר? אז בגלל זה, כאילו יש יותר סיכוי. סבבה. בוא ננסה. ממש לא. מתן, אנחנו לא פודקאסט פוליטי. לא, זה היה בהצלחה, יאיר לפיד. לא אכפת לי מפוליטיקה, אבל יאללה, בוא ננסה את יאיר. למה לא? למה לא? למה לא? יכול להיות מגניב. ראש ממשלה חתיך זה משהו שלא היה. גם הוא כמוני, בלי בגרות. יפה מאוד, הנה, אתה תלך לרוץ 2000. אני אלך לרוץ 2000. מצחיק עם זה גם של יאיר לפיד. יואו, זה ענק, למה אין לך בגרות? צריך לברר איתו. לך תרוץ איתו ביחד. אחי, תפתרו את זה. שתי ציפורים במכה אחת. לכו לבית ספר רוגוזין, תעשו 2000, ויאללה, הופ, יש לך פודקאסט עם בגרות וראש ממשלה עם בגרות.
קדימה. נגיד כל הכבוד לנבחרת ישראל, שאמרנו לה כל הכבוד בפודקאסט שעבר, בשבוע שעבר. נכון. לצערנו, היא לא זכתה בגמר היורו, אבל לכל המביני כדורגל ומי שצפה במשחק, הבין שזה היה באמת ביש מזל, אחי, הם שיחקו מדהים, הם הובילו 1-0. כל הכבוד על הדרך. אנגליה, אחי, משחק מדהים שלהם, בדקה ה-108, שתבין, בערכה, קיבלו גול שכבר עשה את הרוח, כמעט השבנו גם ל-2-2, ובסוף הגיע 3-1 מטעות, לכל אוהבי ספורט, אנחנו, אני, אחי, עוד שנייה בכיתי. באמת, זה היה ערב מאוד מבאס. ערב מאוד מבאס. אני לא צופה בכדורגל ולא אוהב כדורגל, אבל זה לא, זה מעבר לכדורגל. אתה רואה ישראל, שזה הדגל שלך, שזה בדיוק מה שבאתי להגיד, לאום שלך, שזה אתה. אני לא באדם של כדורגל, אבל וואו, כל הכבוד להם. כל הכבוד על ההישג, כל הכבוד על המלחמה. הם עלו למונדיאל איתו. יאללה. מונדיאל. מדהים, אחי. מדהים. נבחרת ישראל הבוגרת הגיעה לשם קרוב ל-200 שנה. 50 שנה. טוב, מתי, רשום לי פה הופעות, אבל כבר אמרת, אז תזכיר שוב. בתאריכים. נזכיר שוב, חמישי הזה, סטנדאפ פקטורי תל אביב, סולד אאוט, שני הקרוב, 12 לשביעי, אדמונד בר, זיכרון יעקב, ו-28 לשביעי, לגנסקי, בית הופעות, נתניה. מדהים. טוב, דיברנו על זה קצת, לא בהרחבה, בעדכונים ששתף עם הבת ראשון, על גל גברם ותום חיימוב. עכשיו, למה אנחנו חוזרים לזה, מתן? כי אני חושב שמאוד מאוד חשוב בפודקאסט שלנו, מעבר להסתלבט על שטאפים וזוגיות בזה, אדבר על המהות, כי יש פה איזושהי סיטואציה שנוצרה בגלל שטאפ תעשייתי. הם שתיהם התקבלו, שניהם. יאללה, לי גריפס. בגלל זה. אתה צריך להבין אותי כבר, מתן. שניהם התקבלו לאותה סדרה, והם צריכים לשחק באותו סט, והם הוסיפו בחוזה סעיף מיוחד, עם תנאי מיוחד, שהם לא מצטלמים ביחד. עכשיו, זה מראה לך קצת את המהות של זוגיות ותעשייה. כאילו פתאום, אתה יודע, הם היו ביחד, הכל טוב נגמר, ופתאום הם הרי חיים באותה ביצה, באותה ביצה. והם, סביר להניח, ייפגשו פעם או פעמיים. ואגב, אנחנו רואים את זה מהמון המון, גם רן דנקר ונינט, וכל הדברים האלה, זוגיות ועבודה, וזוגיות ועבודה, ורמי קליינשטיין ומלא את זה זוגות, כאילו. ואני חושב שחשוב שנדבר על מה זה בעצם זוגיות בתעשייה. ממה היא מורכבת מעבר לאהבה ויחסים? אני להנגיש לקהל. אתה יודע מה תתחיל אתה, אני קטונתי. אני חושב שזוגיות בתעשייה, יש בה עוד המון המון משתנים, לטוב ולרע. שהם פחות או יותר, פחות פוגשים אותם בחיים הנורמטיביים. אם זה יחץ, יחסי ציבור, שבסוף כל דבר וכל ריב אתה צריך לחשוב האם שווה לך לריב אותו. האם זה יכול לצאת החוצה, האם אתה יכול לריב במקומות ציבוריים, לא לריב במקומות ציבוריים, כי אנשים רואים. זה משתנה שמוסיף לחץ למערכת יחסים הזוגית. אתה תמיד גם חושב, אני יכול להגיד לך ש דברים שלמשל אתה היית נפרד מאוד מאוד מהר מהבת זוג, כי זה זה, אתה פתאום אומר, רגע, יש לי כל כך הרבה מה להפסיד. ראה ערך בנזיני וטיילור מלקוב. שהפרידה שם הייתה מאוד מאוד קשה, כמובן היה שם גם אהבה מאוד מאוד גדולה, אבל הפרידה הייתה מאוד מאוד קשה, כי היה להם המון המון עסקים ביחד. מלא, הכל היה ביחד. ופתאום כל הדבר הזה כבר התפרק גם. ועוד המון המון דברים שאנחנו רואים מתוך התעשייה, ואתם הקהל צריכים להבין שזוגיות בתעשייה, מעבר לעובדה שאם היא אמיתית, כמובן בתקווה שהיא אמיתית, היא לא רק אהבה ויחסים אישיים, היא גם הרבה מעבר. ואני חושב ש אבל אני אגיד משהו, כל התוכניות הריאליטי האלה שמנסות לחפש אהבה, לא מבינות שאין להם סיכוי. אין להם כי ההתחלה סיכוי. עזוב שהבסיס הבסיס צריך רכו. להיות טוב, בשביל להגיע למערכת יחסים שהיא בתעשייה, תבין כמה היא קשה, זה מערכת יחסים הרבה יותר קשה ממערכת יחסים רגילה. יצא לדבר על זה עם גל זהבי, האמת. לשה? שהוא היה עם עמנואל. כן. ואז הם נפרדו. יואו, לא אמרנו גל זהבי, זה כמה פודקאסטים. אז זהו, זה היה חשוב לי להכניס את זה. גל זהבי, גל זהבי, גל זהבי, גל זהבי, גל זהבי. אז נפרדו וזה, ודיברתי איתו, אז עוד הייתי בגני אבנה, וישבנו ודיברנו וזה. ואמר לי, אחי, זה מערכת יחסים שהיא כאילו היי פרופייל, מה שנקרא, שיש עליה, אתה יודע, שהם עושים דברים ביחד, וגל ועמנואל, והם רצו לפתוח ערוץ יוטיוב לדעתי ביחד. אני לא יודע אם זה בסוף יצא לפועל או שלא. לא יצא. לא יצא, אבל אמר לי, תשמע, יש כל כך הרבה לחץ על מערכת יחסים הזאת, וכל מקום שאתה מגיע ומצפים שאתה זה, ואיפה אתם, ומה אתם עושים, ומה הדבר הבא, וכל דבר כאילו מרגיש שכאילו אתה מאבד את עצמך בתוך מערכת יחסים הזאת, כי אתם כל הזמן שתיים, כל הזמן זה, ואז גם, כמו שאמרת,
זה לבחור את הריבים. יש בעיות באגו, והוא הצליח יותר, והיא פסמה יותר, והוא, אחי, אתה לא מבין. אמר לי, אחי, זה לחץ שגם ככה מערכות יחסים רגילות, רגילות, פשוטות, קשה להם לשרוד. אז כאילו, לשים את כל הטירוף הזה, מערכת יחסים, אמר לי, זה לא פשוט, וזה קשוח, ואני לא מאחל לך שתיכנס למערכת יחסים, כאילו שהיא היי פרופייל, אם אתה רוצה לצאת עם מישהי, תצא בבריאות, אבל אתה יודע, מישהי שלא קשורה על זה. ואתה יודע, וגל אני מאוד מעריך את דעתו בדברים, והוא גם בחור כזה של מערכות יחסים וכזה, ואני הייתי רווק לנצח כזה, אז עלי עניין אותי לדעת את דעתו, אז זה, אתה יודע, זה האינסייט שלי על מערכות יחסים של תעשייה, כי לא היה לי באמת... ומה, ובעקבות הדברים האלה, מה אתה חושב על... אז זהו, אז... זוגיות, בוא נגיד זוגיות בבית האח הגדול, כמו של גל ותום, האם היה לזה בכלל סיכוי? לא, לא. אבל הם אהבו אחד את השני. אתה יודע, אהבה זאת מילה גדולה, אחי. יש בחורות ש... אתה יודע, אתה אומר, בוא נעני אף עליה, היא מגניבה, וזה, אתה לא אוהב אותה. אהבה זה, אני מתייחס למילה אהבה במשהו מאוד, אתה יודע, כמשהו מאוד עוצמתי. אהבה בעיניי, אתה יודע, כל האהבות הפוטוגניות האלה, שזה כאילו בשביל איזה ביט, בשביל שיהיה איזה פרומו לעשות, אחי, זה לא משהו שתופס. האהבה האמיתית בעיניי, אולי בגלל זה אני רווק, יכול להיות, אבל האהבה האמיתית בעיניי זה... זה אכפתיות, זה דאגה. זה לא רק להגיד אני אוהב אותך, זה שהבחורה הזאת כל הזמן יושבת לך בראש ובלב, ואתה, ומה איתה, ולא בקרה של... מה איתה באמת, לא עם המסביב. מה איתה באמת, לא אוכל לי את הראש, לא, מעניין אותך שיהיה לה טוב, גם אם היא לא איתך בזוגיות. באמת. אתה מבין מה אני אומר? זאת אהבה אמיתית. יש לי הרגשה, מתן, שאחרי המונולוג הזה, אתה תקבל הרבה הודעות בדירקט. אני מקווה שהוא יסתדר לך. לא, לא, זה לא בשביל זה. אני מקווה שהוא יסתדר לך. לא, לא, בקטע טוב, בקטע טוב. אני יודע שזה לא בגלל זה, ובגלל זה אמרתי את זה אחרי שסיימת. אז אני אגיד לך, אני בגיל... עכשיו ממשיך, אני גם... לא, לא, אני בגיל 17 הייתי בישיבה תיכונית, אוקיי? והייתה לי חברה הראשונה בחיי, אוקיי? הייתי מאוהב בה ברמות שהן לא הגיוניות. כאילו, הלכתי לעבוד במלצרות כדי לחסוך כסף, כדי לקנות לה גיטרה. שתבין, זה רמות של ילד מאוהב. קנית לה בסוף? כן. כל הכבוד. עבדתי איזה כמה חודשים. עמדת הגיטרה? קניתי לה גיטרה ב-800 שקל. וואו. כן, כן, כן. ואז מלצרות היום שומעים איזה 100 שקל לערב, אז כאילו, ככה בחשבות שלקח לי זמן לחסוך. ואז היא כמו אלופה נפרדה ממני. כמו מלכה. כמו המלכה שהיא. ואני זוכר שהייתי כל כך מרוסק מזה, הייתי כל כך מרוסק מזה, שאחד הרבנים בא לדבר איתי בישיבה, ואמר לי, מה יש לך, מה אתה חיוור, אתה גמור, אתה מה, אתה לא איתנו. תהלך, עכשיו אני אגיד לו, כבוד הרב, נפרדו ממני, לא סבבה, אתה יודע, זה לא שיחה שאתה רוצה נהל עם הרב שלך, אני יודע, לא, אני... אתה יודע, מנסה ללמוד משנה, אתה יודע, אתה יודע, כאילו, ואז הוא אמר לי, לא, דבר, הכל טוב, אנחנו כבר לא בשלב, אתה יודע, אתה לא נראה טוב, יעני, אתה יודע. אמרתי לו, הייתה לי בת זוג, וזה, ונפרדה, וזה, אני אוהב אותה, ואני לא מבין למה, והוא אמר לי, אתה באמת אוהב אותה, אבל? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אתה אוהב אותה באמת, באמת? אמרתי לו, כן, אתה רוצה שיהיה לה טוב? אמרתי לו, ברור. אמר לי, אז מה, אז תשחרר. זה, בן אדם שאתה באמת אוהב אותו, אתה רוצה שיהיה לו טוב, תשחרר. בלי קשר אליך. נכון. שיהיה לו טוב באופן כללי. זה שאתה רוצה שהוא יהיה איתך, זה אנוכי כבר. כן, כי אתה חושב על... אתה חושב על עצמך, אתה חושב, איזה טוב לי כשהיא איתי. אבל אם אתה באמת אוהב אותה, ואתה באמת רוצה שיהיה לה טוב, תניח לה. תקווה שיהיה לה טוב איפה שהיא לא נמצאת. כן. ובגיל 17, יאללה רובי, יאללה רובי, נשוי 800 שנה, מה הוא יודע? אבל המשפט הזה, אחי, מגיל 17 עברו כמה? 16 שנה? כן, אימאלה. כן. כן, 16 שנה, כן, 33. זה היה פשוט מהר מדי, שפחדתי שתהייתי בחשבון. וזה משפט שמלווה אותי. אם אתה באמת אוהב מישהו, מישהי, מישהו... תן לו ללכת. תאהב אותו שיהיה לו טוב. אל תאהב אותו בשביל שלך יהיה טוב. אוקיי, אוקיי. חדשות מהעולם, זה שלך מתן, אני אין לי מושג. חדשות מהעולם, אר קלי, הזמר, אר קלי, זמר ההיפ-הופ, R&B, שהוא אשם בכל כך הרבה סעיפים של סחר בילדות קטנות והתעללות ו... אוי ואבוי, המשפט הזה נמרח כבר איזה 8 או 9 שנים, אני לא יודע. האשמות הראשונות קפצו כבר ב-2013 או 14, אני חושב, שזה לפני כמעט 8-10 שנים, ותמיד היה סביב זה כזה מנסים, והוא אמר שלא, והוא אמר שכן, ופתאום עדויות חדשות קפצו על זה, שהוא היה נועל לילדות בנות 15 אצלו בדירה, וכאילו לא נותן להם ללכת, וכל מיני דברים מזעזעים.
ארקלי, תסביר לכולם מי רק מי זה, כי אני גם לדעתי. זה הזמר ששאר, I believe I can fly. זה. וואו. Remix to ignition. זה הבחור הזה, והוא, I believe he can fly straight to jail ל-30 שנה, אחי. קיבל 30 שנה בכלא. כך יעשה לאיש הזבל ב... חבר'ה. זבל רצח. בדיוק, ההצעה שלי, אל תהיו מגילים, זה יתפוס אתכם בסוף, אל תעשו עבירות, יגועל נפש, זה שאתה מפורסם לא אומר שאתה חושב מה שאתה רוצה, יפח של זבל. אז הנה, בבקשה, אף לכלא ושיהיה לו בהצלחה. מתן, אני חייב לחזור לנושא הקודם, כי ריגשת אותי בסוף. אוקיי. אני אוהב לעשות מעברים. איך אוהב. היום, מתן, לדברי ישראל בידור, אוקיי. היום הוא יום הנשיקות הבינלאומי. ו... לא. אני אומר לך את זה מעכשיו, מעכשיו אני אומר לך, לא. היום יום הנשיקות הבינלאומי, מתן. לא. לא יקרה. נגיד את זה שוב. כן. היום, מתן, יום הנשיקות הבינלאומי בינינו. נו. בינינו? סתם, סתם. איך הוא דחף את זה יפה. יפה מאוד. חברים, היום יום הנשיקות הבינלאומי, אז אנחנו נפתח פינה. אוקיי. שאלתי אותך איך קוראים לזה בחוץ, אמרת לי שקוראים לזה... Kiss Mary Kill. Kiss Mary Kill. זה משחק כזה שהיינו משחקים בתור ילדים, ואנחנו נשחק פה אחד עם השני, Kiss Mary Kill. וואו. אני אתן לך שלושה אנשים, ואתה צריך לבחור אם אתה רוצה לנשק אותם, להתחתן איתם, או להרוג אותם. אוקיי. ולהפך. אז אנשים... אתה יודע מה, בוא נעשה Kiss Mary Block? כן, כאילו... לחסום. זה היום זה יותר גרוע מקיל. בגלל זה אני אומר, בלי לרצוח אף אחד. לחסום. לנשק, להתחתן, לחסום. יאללה. יאללה. אז אני נותן לך שלושה. אתה מוכן? אוקיי. הראשונה, אורטל אמר. שנייה. השנייה. גל גברם, כי דיברנו עליה. אוקיי. אורטל אמר, גל גברם, ו... אימא לי. אלה לי. אלה לי. זה לא יפה, זה לא יפה. טוב, להתחתן עם אורטל לאמר. אוקיי. נראית לי הכי מריג' מטיריאל מה זה. אוקיי. נשיקה, למי אני אתן? לגל גברם עולה אלה לי. אני מפחד משתי האופציות. אבל אני אתן נשיקה לגל, כי לזכר החברות שהייתה לנו פעם. תן לה נשיקה, ככה בוסה וחיבוק, מגיע לה, היא מקסימה. נשאר רק לחסום את אלה לי, אין לי שום דבר רע נגד אלה לי, פשוט כאילו... זה המשחק. זה המשחק. הכל טוב, לא צריך להצטער, מתן. קדימה. היי, זה אני, סתם. תן לי. מעניין אותי. אוקיי, אתה? אני. אוקיי. אוקיי, אז יש לנו את אלה מהישרדות. אוקיי. יש לנו את אלה איילון. אוקיי. ויש לנו אחרונה חביבה. ליאל אלי. טוב, אני... אתה נתת לי קשי. רגע, רגע, רגע. אליי אלון. אתה יודע, זה די קל, האמת. נו, אז קדימה. כיס אליי אלון, התחתן עם ליאל אלי, ו... לחסום את אלה אייבנדר? מה אתה מסתם? לחסום את אליי, תרצח אותי, לחסום את אליי, תרצח אותי. אתה צודק. אתה מסתם? זה רק משחק, אנחנו אוהבים אותך, ואני הצעתי לך לצאת איתי גם באינסטגרם, וחסמת אותי. אוקיי, אוקיי. נסיים בנושא שהוא טיפה יותר רציני. אוקיי. טיפה יותר רציני. אוקיי. חייבים קצת לאזן. נכון, נכון, נכון. לפני, אמרנו שנדבר על זה גם שבוע שעבר. גם אין לנו יותר מדי זמן. אין לנו יותר מדי זמן, אז אתה רוצה לשמור את זה לפעם הבאה? אפשר. לא, לא, צריך לדבר על זה כי זה משהו שהוא אתה יודע מה, בוא נעמיק בזה, אני רוצה לבדוק על זה קצת מידע. חברים, הנושא הוא, שאנחנו לא ניתן לכם טיזרים על כל הנושא של ההפלות, אני רוצה שניקח עוד הרבה מידע. נשב ונחקור את זה. נשב ונחקור את זה, כדי שאנחנו נדבר על זה, פרק 34, נדבר על זה כמו שצריך. בינתיים, מתן, אנחנו פינת הרמות שלנו. נכון, וואו! תרימו לה, תרימו! אפשר לשים מוזיקה בפודקאסט? לא נראה לי, זה זכויות יוצרים, לא? בגלל זה אני שם, אחי. שים מלא שירים לכל פינה. אני אכתוב שירים לפינות, ואז יהיה זכויות יוצרים שלי ותשתמש בהם. סבבה, גיא? סגור, הוא אמר שאין לו בעיה עם זה, קדימה. יופי. ליאון שנדרובסקי בתוכנית חדשה בביגי מסיבה בהפתעה ביום חמישי שביעי לשביעי, שזה בעצם הרמה עצמית. אוקיי, כי אתה... ביאמתי וכתבתי את זה ביחד. אבל עידן תלם לא הקלפי סטיגל. עידן תלם, in the game, הגיימר החמוד והמקסים, מגיע לפסטיגל.
לא היה כלפי סטיגל. מדהים, הוא עשה זה לפני זה את ה... את ה תמיד יש כזה לוקחים את הכוכב רשת שעושה את ה... כאילו, או משהו נלווה לפסטיגל, okay. ובדרך כלל הם ממשיכים לפסטיגל, כל הכבוד לו, פסטיגל, אני חושב שזה הגיימר הראשון. זה הגיימר הראשון לדעתי. שאי פעם הגיע לפסטיגל. בהצלחה, נסיך, איזה כיף. בהצלחה, עובד קשה שנים רבות. כן, כן, נכון, אני יודע. אחלה איש, אחלה ערכים, אחלה בן אדם, כל הכבוד, תן בראש. הציטוט השבועי שלנו. הציטוט השבועי, חבר'ה, היום, השבוע, מגיע לנו בחסות כמובן האח הגדול, כי איך אפשר שלא? הציטוט הוא של נתנאל מהאח הגדול, שאמר את המילים הבאות במדויק, הוא אמר, אני בריון, בריון תקרא לחברים העקומים שלך, יאללה, סתום את הפה. הכי בריון שראיתי בחיים, אבל סבבה, אבל הוא בריון? מה פתאום? בריון, תודה למי תקרא. אוקיי, מתן, אני חייב, חייב, כן. חייב, שבנימה זו אין לעשות, זאת הנימה שלנו השבוע. אוקיי. תספר לי בפינת התחזית שלנו. וואו. מי יודח השבוע מהאח הגדול? אין לי מושג. תנחש, אבל... מה זאת אומרת? אתה חוזה. לא חשבתי שאתה יודע. תקשיבו שהתחזית הזו לא מבוססת כאילו על, על צפייה יותר מדי מעמיקה. אוקיי, אני צופה באח הגדול, תודה, פה ושם, מי אבל... מי יודח השבוע? כי אני מופיע בערבים בעיקר, מי אבל מי יודח השבוע? אני אפילו לא יודע מי מועמד להדחה, ככה שזה ניחוש פראי. מי יודח השבוע? מי הוא המודח הבא של האח הגדול? בר. אוקיי. תודה רבה לך, מתן פרץ. תודה רבה לך, רס הפני. ותודה רבה לכל המאזינים שלנו, חברים, נכנסים לפינות פרק 33, הייתם איתנו, והיה לנו כיף ענקי. מדהים, מדהים. ניפגש פה כל שבוע, יום חמישי, עולה לפרק. איפה אפשר להקשיב? אפשר להקשיב לנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, יוטיוב, אתם יכולים גם לראות אותנו, אל תשכחו, לדרג בספוטיפיי, להגיב ביוטיוב, ולעקוב אחרינו בטיקטוק, לכל הקטעים הכי מצחיקים, שגיא צריך להעלות. תודה רבה לגיא, מנהל האולפן שלנו. ואנחנו רוצים גם, אני רוצה. כי זה עלה לי. נמסור דש לנועה שלנו שאנחנו מתגעגעים אליה. אוי, נועה בין. נועה, אם את שומעת את זה עד לכאן, אז תפסיקי, זה מקריפ. עזבת אותנו, לכי. יש לי גם שיר בשבילה. It's been a long day without you, my friend. תודה רבה. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.